יהי רצון ונאמר אמן. חזק וברוך לעילוי נשמת רבי שמואל בן אסתר, תהי נשמתו צרורה וצרחי. ונשמת הרב המקובל הצדיק רבי ששון מזרחי, בן ג'חלה שנסתלה כהיום הזה. רוח השם תנחם בגן עדן. גם עילוי נשמת הילד שמעון בן רינה חן. רוח השם תנחנו עליהם. מוריי ורבותיי, קהל קדוש, ברשות הרבנים וברשות כולכם, הענף השלישי הוא הקנאה שיהיה האדם מקנה לשם קודשו, שונא את משנאיו ומשתדל להכניעם במה שיוכל. כדי שתהיה עבודתו יתברך נעשית וכבודו מתרבה. הוא מה שאמר דוד עליו השלום. הלא משנאך השם משנא, ובתקוממך את קוטט, תכלית שנאה שנאתים לאויבים היו לי. אליהו אמר קנו קנאתי לשם אלוהי צבאות. כבר ראינו למה זכה בעבור קנאתו לאלוהיו. כמאמר הכתוב, תחת אשר קינה לאלוהיו וכפיה בני ישראל. וכבר הפליגו חכמים זכרם ברכה, לדבר במי שיש בידו למחות ואינו מוחה, וגזרו דינו להתפס בעוון החוטאים עצמה. ומדרש אחד אמרו, היו שריה כאיילים. מה איילים הללו בשעת שרב? וכן פניהם אלו תחת אלו. ככה יהודי ישראל רואים דבר עבירה, הופכים פניהם ממנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תבוא השעה, ואני אעשה להם את הקטע הזה כבר אמרנו, אבל חזרנו עליו שידע כל אחד. שצריך לקנות לשם השם. זה לא מה שחושבים קנאים. קנו קנאתי לשם, בלי שום תערובת של פנייה צדדית, לשם בלבד, בקנאו את קנאתי, ולא חיליתי את מזה. קנאה כזאת, שהיא לשם השם, מולידה שלום. לכן אמור לו, אני נותן לו את בריתי שלום. אבל יותר מזו, פעם נקדקתי, תראו, פסוק, זה מפורש. בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בן ישראל בקנאתי. האם לא היה מקנה, חלילה היה כליה על שונאיהם של ישראל. וכאן לא התחינתי ולא חיליתי. שם רחם. מה היה עתיד להיות בגלל שעשו את העוון הזה שהוא מרחיק את השכינה. ערוות דבר. ולא ראה בך ערוות דבר ושמח. כשהשכינה הסתלקה, צריך להיות חס ושלום כליה חלילה. לא על ישראל. אבל בגלל כנה גם מידך, מה גודל החשיבות של קנאת השם לפניו יתברך? עד שהוא שב מאחרון פה, ולא ישחית, ולא חיליתי, ממש, ולא ישחית. צריך לשים לב על זה. איך בעוונות, איך אפשר לשמוע, אני מתפלא, עדיין לא ביטלו את הגזרה הרעה של הכותל, ועכשיו אמרו לי כמה נשים שוטות אומרות לעשות ברכת מפרסמים, ברכת שכוהנות. זה בושה, זה חרפה. איך לא מתביישות? מה הם רוצים? הם מצטערים ומתביישים שנולדו נשים. ולא ידעו שאישה היא בת מלך, היא כיבודה, הם חושבים שהם מכבדות את הנשים, הם מבזות את כל הנשים, לא להבזות בעליהן בעיניהם, הם מבזות עצמם, הם מתביישות בזה שנולדו נשים. נשים אצלנו זה מכובד, יחפשו בכל הספרות העולמית.
יש פרק כמו אשת חיל? בכל העולם יחפשו לו ימציאו דומה ולא קרוב ולא כעין המזמור הנפלא הזה שכתב שלמה המלך. אשת חיל על פי כל אלף בית, איזה שבחים, איזה תוארים, ונקבע אצלנו בתורה, בתנך. ואנחנו אומרים את זה כל ליל שבת בניגון בטעמי המקרא. יש גם שרים את זה שירים, אבל אנחנו אומרים בטעמי המקרא כל ליל שבת, ולא יעבור. ולמה? כדי לתת יקר וגדולה לנשים. אז הם אומרים, אנחנו מזלזלים, שוטים, פני שאנחנו יודעים להעמיד דבר דבור על אופניו. פעם נתתי הרצאה באלת, היו 600 ויותר עורכי דין ושופטים, ונתתי הרצאה על העניין של החיובים והזכויות של נשים בהלכה של התורה. והביתי הכל מהרמב״ם והראיתי איך שזה לעומת זה. ועד רבה, החיובים של הבעל הם גדולים וכפולים משל האישה. והחיובי האישה הם חלק מכאן וחלק כאן. הראיתי איך שזה משלים זה את זה. ויוצר בית מופלא בהוד ובהדר. בית של שלום, בית של שכולם מקנאים בו. הם באים, הם מתבזים, מבזים את האישה שרוצים להיות ברכת כהנות, רוצים לעשות תפילין, תעשו את המצוות שהשם נתן לכם, ותודו לשם שאתם נשים, ויש לכם שכרכם גדול יותר, גדולה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לנשים, יותר מן הנשים. רבנו ארי אומר שכל הגאולות, שהיו עד היום כולם על ידי נשים. הארי, קודש קדשים. בזכות מי יצאנו ממצרים? בזכות נשים סדכניות. למה הנשים חייבות באכילת מצה בכל מצוות הפסח? ארבעה קודש וכו'. הרי זה מצוות עשה של זמן גרמה. למה בסוכה הם פטורים? למה לולב פטורות? למה בשופר פטורות? למה? מפני שבזכותם יצאנו ממצרים. הם שייכים, היו באותו נס, לא רק היו הם. למה הביאו הנס? כי הביטחון שלהם בשם היה מופלא יותר משל הגברים. ואלה בוטחים בפסל, בוטחים בשטויות שלהם, בהבלים, ולא התבוששו ולא מבינים בכלל כמה טיפשות יש בדרך שלהם. מבזים את הנשים. אלה שחשבו בדעתם המשובשת לכבד אנשים, בזים אותם, וכולם שותקים באבונות הרבים. למה לא זועקים על זה מרה? במקום הקודש זה להביא צלם בהיכל. מה, אנחנו לא יודעים כולנו שבבית המקדש יש עזרת נשים, ויש עזרת ישראל, ויש עזרת כהנים שמתחילים עבודות, ויש דרגות. מה, אנחנו המצאנו שיהיה עזרת נשים ועזרת ישראל? בית המקדש ככה היה, והם באים בית המקדש, רחם השם, הלב נקרע ונשבע. איך לא יקרע? זה חילול השם, נוכל לסבול? לא נקנע על כבוד השם? והם שותקים ונותנים לדברים לעבור ככה בעוונותינו הרבים. לא חכמו ישכילו, הם אדרבה, הם אנחנו שמכבדים אנשים. אבל השם יתברך בורא העולם ומנהיגו קבע, כמו שיש קבע בריאות רבות וכל אחד יש לו תפקיד, האדם הוא נזר הבריאה, וכמו שאומרים חז"ל ובזוהר, האיש פלא גופה, חצי גוף, והאישה חצי גוף, משלימים זה את זה ונהיה, וזכר ונקבה ברם, יקרא שמם אדם, אז נקרא אדם, אז נקרא שלמות, כך רצה בחוכמתו. ויש איש שהוא יותר חשוב מאשתו, ויש אישה שהיא יותר חשובה מבעלה. יש איש יותר מלומד, ויש אישה יותר מלומדת. אבל זה וזה מסתדרים, מכבדים, וכל אחד איש על דגלו, ואיש על מחנהו. מה זה בושה שכל אחד יעשה את תפקידו. ומישהו מדד עם המצווה שלה. אדרבה, אם אנחנו אומרים שכל הגאולות היו על ידם, גאולת מצרים על ידם.
גאולה של המן הרשע שנגלנו על ידי אסתר, גאולה של סיסרא הרשע, מי הציל אותנו? יעל, תבורך מנשים יעל לשת חבר הקיני. בזמן חנוכה מצוות על ידי יהודית, שמעשה ניסים ונפלאות. והאימהות שלנו, צדיקים גדולים לא יכולים לעמוד בפניהם. צדיקים גדולים לא יכולים לעמוד בפניהם, בפני היראה שלהם, בפני הצניעות שלהם. עלה בדעתם פעם דברים כאלה. שמחות שהשם עשה אותם נשים, ונותנים עיקר לשם ולתורה, ומלמדות ביניהם תורה, מחבבות עליהם תורה. מה שגאון הזה נכנס, שטן, לא רואים שזה השטן בהתגלמותו, ממש בא בידיו וברגליו, ועושים, ואנחנו שותקים, ואנשים בעלי צורה ובעלי חוכמה שותקים על הדברים האלה. פשוט בעוונות כבר השתגעו לגמרי, כבר כל היום רק מחפשים דברי הבל ודברי שטות. כבר אפילו מי שיגיד שיהודי לא ילך עם ערבייה, או ערבייה לא תלך עם יהודי, כבר נקראו גזענות. משוגעים אלה, יצאו מדעתם, השתתו לגמרי, אין הלכה, אין תורה, מה הם חושבים? הם יעקרו הם ואלף כיוצא בהם, והתורה הזאת עמדה ותעמוד, ולא יוסר מנחות השערה חס ושלום. מה זה? מה השיגעון הזה? צריכים, רבותי, כל אחד יתפלל על זה. כל אחד שיכול לדבר עם מי שאפשר. אפילו שחושב מה יעזור לי שדבר. לדבר ולדבר. ולשם הישועה, בכבוד הרב. מקומו פנוי. כל אחד ידבר וכל אחד יפעל. וכל אחד יעשה. ומי שמדבר ודורש ברבים, יעשה כל השתדלותו. ומי שיכול לדבר עם חבריו, להפיץ, כשעם ישראל, אז נדברו ראי השם, אז השם יתברך, ייתן להם בינה ודעת לשוב בתשובה, השם יחזיר אותם בתשובה. איבדו צלם אנוש, איבדו את השכל שלהם, מסכנים, אוי להם מיום הדין על מה שהם עושים. חוץ מהעבירות של הקודש, מזלזלות בכל נשי ישראל. זה פשוט לזלזל בבנות ישראל. מי שמזלזל בבנות ישראל לא יסולח לו העוון הזה. שהם לא ימחל להם. וזה שהם קוראים לזה כאילו הם נושאות איזה דגל, דגל של שיגעון. אם היה המדינה הייתה מתוקנת, הם צריכים לשים אותם בבתי חולים, שחולי נפש, עד שיתרפאו, ייתנו להם מה שצריך להם, עד שיתרפאו, ושב ורפא להם. מה זה? שיגעון מוחלט זה. נתעוררתי לזה כי הרב אומר צריך, חייבים לקנות על כבוד השם. וזה פשוט כי מי שאוהב את חברו, אי אפשר לו לסבול שיראה מקים את חברו ומחרפים אותו. נראה שהם באים לרמוס איפה שבית המקדש, שם היו העזרות מסודרות, שם היה הכל דבור על אופניו, והם באים שם ורומסים ברגל גאווה, ואנחנו נוכל לשתוק. ובוודאי שיצא לעזרתו, גם מי שאוהב שמו יתברך, לא יוכל לסבול ולראות שיחללו אותו חס ושלום, ושיעברו המצוותיו. והוא מה שאמר שלמה המלך עליו השלום, עוזבי תורה יהללו רשע. אלה שעוזבי תורה הם מהללים את הרשע. מאשרים את החמוץ, אלה שיחמיצו את דרכם, זה עוזבי תורה. זה לא מחניפים להם או שותקים להם. גם על זה חמר יצן עונש גדול. צריך לצעוק וצריך ללחם במי שבידו ומי שקרוב לשלטון ויכול להשפיע ולא משפיע. זה גם כן דבר חמור מאוד מאוד, השם יצילנו. ושומרי תורה יתגרו בם. הוא לא אמר הקנאים יתגרו בם, או האנטורי קרטה, רק שומרי תורה, מספיק. אם אדם שומר תורה צריך להתגרות בם, ולגנות אותם, ולעורר אותם, ולהוכיח אותם. כי אותם שמחללים רשע בנשעתו ולא יוכיחו על פניו מומו,
עיניהם עוזבי התורה. אם הוא רואה רשע, פרט רשעות כזאת, ולא מוכיח אותו על פניו, הוא נקרא עוזבי תורה. ומניחים אותה שתתחלל. מניחים התורה, תחלל, מניחים. צריך להתאמץ בכל כוחנו, חס ושלום. אך שומריה המתחזקים להחזיקה, ודאי שיתגרו בהם, לא יוכלו להתאפק ולהחריש. איך אמרה אסתר? איכך אוכל וראיתי באובדן עמי, איכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי, איך אני יכולה להתאפק? איך אני יכולה להחריש? אז איך אנחנו יכולים להתאפק על כבוד השם יתברך? אנחנו כל יום מתפללים על בית המקדש, רחמן יבנינו בית המקדש, ובני ירושלים, ואלה באים ככה. רבותיי, זה שהישמעאלים שם זה פחות חמור מאשר יהודים יבואו לחלל. גוי זה גוי, אין לו תורה, אין לו מצוות. גוי חושב בעוד, לא צריך ללמד להם, לא זכות ולא חובה, זה גוי זה גוי. הם גויים החריבו, מה אנחנו יכולים לעשות? היהודים, יהודים, אומרים, אמרו לי, אבל הם גם יהודים. ודאי, זה הבעיה, זה הצרה שהם יהודים. הם לא יהודים. ובאו שם איך שבאו, כבולעו כפות. אבל יהודים יבואו ויחללו מקום מקדש השם, חללו שם השם, חללו כבודם של ישראל במקום שהוא העיניים של כל ישראל. שם עינינו תלויות. ואמר הקדוש ברוך הוא, אליוב, חפץ עברות הפך, וראה כל גאה והשפילהו, ראה כל גאה הכניעהו, והדוח רשעים תחתם, תומנם בעפר יחד, פניהם חבוש בתמון, כי זהו תוקף אהבה שיוכל להראות מי שאוהב את בוראו באמת. צריך להוכיח עד שיתביישו ויחסה פניהם קלון, להוכיח ולומר ולא להתייאש. ונכון שלפעמים הם חושבים אותנו שאנחנו משוגעים, בסדר, נהיה משוגעים, אבל נכנע על כבוד השם ולא נשתוק. אם חשבו משוגעים, יחשבו. אלה ששתקו בזמן השואה, כל העמים שהיה בידם ושתקו, הם חלק, לא רק הגרמנים הארורים שעשו את השואה, אלה ששתקו הם לא, הם חברים למשחיתים, הם שותפים להם בהשחתה שלהם, מי שבידו ולא מציל. אז אנחנו פה זה חס ושלום דבר חמור, חמור ביותר. ונשתוק ונוכל להחריש? חלילה וחס. ואומר, אוהבי השם, שנאו רע. לא יכולים לסבוע, שונאים את הרע. לא את הרשעים, אלא את הרע שלהם, את הרשע שלהם. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. והנה ביארנו עד הנה חסידות, מה שתלוי במעשה ובאופן העשייה. נבאר עתה התלוי בכוונה. עד עכשיו אומר ביאר לנו את העניינים של החסידות שהם תלויים במעשה. וגם באופן איך נעשים הדברים. עכשיו הוא יתחיל לבאר לנו בכוונה, גם בכוונה יש חסידות. ומהי? כבר דיברנו גם כן למעלה מעניין לשמה ושלא לשמה למדרגותיהם. אמנם ודאי שמי שמתכוון בעבודתו לטהר נפשו לפני בוראו, למען תזכה לשבת את פניו בכלל הישרים והחסידים, לחזות בנועם השם ולבחר בחלו, לקבל הגימול השם בעולם הבא, לא נוכל לומר שתהיה כוונה זו רעה. אכן, לא נוכל לומר גם כן שתהיה יותר טובה. אומר, אם אחד
אמר, אני מתכוון בעבודה לטהר נפשי לפני בורי. נו, כוונה מצוינת. טהר נפשו, להיות זך, לב טהור ברדי אלוהים, כדי לשבת את פניו, להיות קרובים אל השם, בכלל החסידים, בכלל הישרים, לחזות בנעם השם, וכן וכן. נו, אם היו שואלים אותנו, היינו אומרים, זה הכי טוב. אומר, זה כוונה לא רעה. פעם בא אחד אצל הרוגות שובר, אמרו שזה היה רבי ירון קוטלר, ביירון קוטלר היה גאון הדור, אחר כך, אבל היה בחור, אצל הגאון הרוגות שובי, היו באים בחורים עילויים, מדברים איתו בלימוד, אחר כך, כדי שיגידו, אמר לי, חידוש, כי הוא היה גאון מיוחד במינו. וכולם היו יוצאים פחי נפש. היה, אמר זה, אמר אצלו. אצלו, כי הוא היה גאון כזה, ש... אז ביירון קוטלר, עליו השומע בחור, הוא היה חריף מאוד. הוא ידע שאם הוא יבוא עם המלצות, שהוא עילוי וזה, מה עשה? לבש לבוש של העגלונים, יש להם איזה כובע, איזה דברים, ובידו שוט של הסוסים, נכנס ככה כמו שעגלון יודע לדחוף, סליחה, סליחה, יש לי שאלה. אז ראו עגלון, מה לעשות? המורה, מהם קיוצא, מאיפה בא העגלון הזה? מהסוסים. טוב, תיכנס, תיכנס. אז הוא ניגש לרב, אומר לו, אדוני הרב, יש לי שאלה. נו, תשאל. הוא התחיל באיזה קושי עצומה, והתחיל לגלגל מכאן לכאן, התוספות שם, והמורדכי, ומה עם הראש, ומה עם ה... איזה 20 דקות. בסוף, הוא גמר, הרב לא אמר לו כלום. חיכה שיגיד לו, האם אתה באמת עגלון או... לא אמר לו שום דבר, שתק. אז אמר לו, כבוד הרב, מה אומר עליי? המשיך כמו עגלון. אמר לו, נו, בשביל עגלון זה לא רע. ככה אמר לו, בשביל עגלון זה רע. גם פה אומר לנו, תראו, זה מה שאמר. אומר, אם אדם עובד את השם, תסתכלו. אמנם ודאי שמי שמתכוון בעבודתו לטהר נפשו לפני בוראו, למען תזכה לשבת, הנפש תזכה לשבת את פניו של הקדוש ברוך הוא, בכלל הישרים והחסידים, לחזות ונועם השם וכבחלו, קבל הגמור לשב עולם הבא. נו, יש דברים יותר טובים, אומר, לא נוכל לומר שתהיה כוונה זו רעה, היא לא רעה, בשביל עגלון זה לא רע. אכן, לא נוכל לומר גם כן שתהיה יותר טובה. כי עוד שאדם מתכוון לטובת עצמו, עכשיו הוא בא לעצמם, מה זה כוונה של חסידות? חושב לתאר ליבו, חושב להתקרב אל השם, חושב לחזות בנועם השם, חושב וכבחלו, חושב להיות דבוק בשם. זה לא רע. למה? סוף סוף הוא דואג לעצמו. לא לכבוד השם דווקא. אז זה כבר לא חסיד. אז מה היא חסידות? זה נורא, זה דרגות. אבל אנחנו כמו שלומדים את החסידות, שנדע, שלא נתגאה ונחשוב שאנחנו כבר. רחם השם עלינו, כמה אנחנו חלשים. אבל נמשיך, נמשיך ונשאף בעזרת השם. בא להתאר מסיים אותו. אם נגיע ללא רע של המסילת ישרים, אנחנו נהיה צדיקי הדור, כמה דורות, אבל רחם השם עליהם. רבותיי, אנחנו כבר בערב שבת הגדול. זה זמן שאנחנו צריכים, כמו שמנקים ומצחצחים את הבית, ואת כל המקומות שנכנס בהם חמץ. באותה מידה ויותר מכך, צריכים לנקות עצמנו מן החמץ. להסיר את החמץ. להסיר כל דבר שאינו טוב. להסיר, אם זה עבירה חלילה, או מצווה שלא עושים אותה כהלכתה, או מידה לא טובה, או הנהגה לא נכונה,
הסירו רוע מעל עליכם. להסיר. וביערת הרע מקרבך. והרי היה. קודם כל, כל הראשונים והאחרונים אומרים את זה. שזה חלק מבדיקת חמץ. והרי שהגמרא אומרת, תחילת פסחים, איפה לומדים בדיקת חמץ? והפסוקים, פסוקים. מה הפסוק האחרון? נר השם נשמת אדם, חופס, כל אחד רבטה. זה נר, יש לנו נר השם, לא נר של שעבה, נשמה קדושה שהיא חלק אלוה ממעל, מאירה מסוף העולם עד סופו, והיא בתוכנו כדי לחפש ולבדוק כל חדר בטן, לנקות אותם, להוציא את הרע, להשליך אותו לים המלח, להשאיר את הטוב ולקדם אותו ולשפר אותו. זה הזמן. וצריך לבדוק בחורים ובסדקים. והבדיקה צריכה להיות רצינית. והבדיקה צריכה להיות אמיתית. בלי להעלים עין. אם אדם עושה בדיקת חמץ, הוא מעלים את עינו קצת פה, קצת שם. זה נקרא בדיקה. דברים בטלים. צריך להיות אמיתי גם בבדיקה הפנימית. לבדוק את עצמנו. שבת הגדול זה זמן של הכנה גדולה לקראת חג הפסח. חג הפסח, שבוע הבא אנחנו לא לומדים, כי זה ליל בדיקת חמץ. אז אומר האריזל, אין שום לילה בכל השנה שבאים כל כך הרבה אורות גדולים ומופלגים בפעם אחת כמו בליל הפסח. ליל שימורים הוא לשם. עד שפירשתי פעם, אני זוכר הפירוש הזה, אמרתי אותו פעם בפני מרן, גאון ישראל הבן עובדיה, אמרתי אותו בשכונת התקווה. אמרו לי לבוא לומר הלכות של פסח. זה לפני אולי 36 שנים בערך. ואני באתי, הייתי אומר הלכות, ולא ידעתי שהרב מגיע לשם. אולי הם לא אמרו לי, אולי היה הפתעה, אני לא יודע. התחלתי לומר כמה הלכות, והנה הרב נכנס. כמובן מיד הפסקתי, מי יכול לעמוד בפני מה. אז הוא עליו השלום, אמר לי, לא, תמשיך, תמשיך קצת, תמשיך. פחדתי לומר הלכה שלא יהיה בגדר של מורה הלכה בפני רבו. וגם פחדתי, חס ושלום, איזה טעות הוא מקפיא. פיד על הדקדוק בהלכה, אף פעם לא יכולתי לומר על הלכה מרוב פחד ורעדה. אני ראיתי איך הוא מדקדק, אם לא מברר, זה נורא והיום. אז אמרתי דברי דרוש במקום, אמרתי זה אין בו דקדוק. אז אמרתי הרעיון שאלי, ראיתי שהוא שמח בזה על המשל. כתוב הגמרא אומרת, ביהודה ברבילעי, כשהיה שותה ארבע כוסות, היה קושר את ראשו מפסח ועד עצרת. מה זה קושר את ראשו? אני עוד ראיתי הסכנים, עוד לא היו מצויים הכדורים, לא היו אוהבים לקחת כדורים. כשיש לו כאב ראש, קושר. לוקח איזה רצועה, מסובב על ראשו וקושר, לפעמים מבקש מאחרים, תקשור חזק, חזק. כי קצת משקיח את הכאב. אז רבי יהודה בלעי היה קושר ראשו מפסח עד עצר. שאלתי, אם כי פשוטם של הדברים, איך יכול להיות? איזה יין זה שהוא יכול להחזיק מעמד 50 יום בראש של אדם? רק שהשיקורים לא יכירו את היין הזה, רחם השם, לא יוותרו עליו. 50 יום מפסח עד עצרת. אז מה זה קושר? ובית, מהמהלך של הגמרא משמע שכל שנה היה עושה. מה, יין שלו אותו דבר? הם היו עושים יין, פעם יוצא חזק, פעם פחות, פעם יותר. זה לא כמו היום שהיינן יודע למדוד. היום זה, הכל נהיה על פי, גם הרופאים, גם הכל בדיקות ומדידות. פעם עשו לפי, כמו בני אדם. היום השתגעו כולם. אז איך היין של ביהודה בלעי, מה היה לו?
שכל שנה אותו דבר, אלא ידוע ומפורסם. סתם חסיד שבתלמוד זה ביהודה ברבילאי. חסיד במושג של התנאים. יש בהם אחד לא חסיד, והוא חסיד שבחסידים. דאז, אין לנו הבנה. ובאמת כך אמרו עליו בשבת, אני אמרו עליו הרבה יהודה ובלעי, שהיה רוחץ פניו, ידיו ורגליו, ערב שבת אחר חצות, ולובש לבנים, ומתעטף לבנים, ודומה למלאך השם צבאות. פה נתנו ביטוי מי זה הרבה יהודה ובלעי. והוא היה שותה את הכוסות. בלילה הזה מקבלים את כל המוחים, כל ההשפעות הגדולות. איך מתי מקבלים אותם? כל באותו לילה. כשאוכלים את הכזיתות ושותים את הכוסות, נכנסים. כוס ראשונה, כוס שנייה, כל דבר יש לו. אנחנו מרגישים את היין. ביהודה ובלעי מרגיש את המוחין שהוא מקבל. הוא מרגיש אותם. אבל ידוע שגם על זה נאמר הכלל כבולעו, כך פולטו. הם נכנסים בבת אחת ויוצאים בסוף הסדר בבת אחת. למשל, אמר לנו רבי משה עליו השלום, שבליל שני של פסח בחוץ לארץ, שעושים, היו מתחילים את העומר, מתי עושים את העומר? בערבית. אז אצלם, במשפחה שלו היו מקובלים גדולים, היו עושים את העומר אחרי הסדר. כי איך נעשה עומר? זה קטנות, ואיך מגיעים הגדלות, אז היו קודם כל גומרים את הסדר, ועומדים ברכים את העומר. אחר כך מצאנו את זה ברמחל. בכוונות שלו גם הוא כותב את זה, בעל מסילת ישרים. עכשיו, מילתה בטעמה. אז ביהודה ברבילעי, עליו השלום, היה שותה את הכוסות, היה מרגיש את המוחין. והיה כואב לו שעוד מעט יגמר הסדר וכל המוחין האלה ילכו. איך ייפרד מהם? היה קושר את ראשו. נקשר איתם, בקשרה דימיהם נוטע, שלא ישיח דעתו מהם, ולא יפרוש מהם ולא יפרשו ממנו. ולמה עד עצרת? כי מה קורה? כל המוחין שאנחנו מקבלים אותו לילה, בפעם אחת, הם יוצאים, ואז אנחנו משלימים אותם ב-50 יום. כי לוקחים אותם מוחים, חלקים אותם ל-50 חלקים, כל יום חלק, ועוד חלק, ועוד חלק. היום, אחד לעומר, חלק ראשון. היום, 10 לעומר, 10 חלקים. עד יום שבועות בקטר של מוסף, אז משלימים אותה. אז היות ועד שבועות עוד לא הושלימו, הוא עדיין היה כושר. עדיין לא מוותר. שבועות כבר הושלימו מאליהם, אז הוא יכול לעזוב את הקשר. יכול להרפות קצת. זה הפשט שהיה כושר את ראשו מפדל. אנחנו לא צריכים לקשור, אבל צריכים לדעת. שזה לילה קדוש, לילה גדול, ואדם ייזהר, ייזהר, שלא יכעס, יהיה אשר יהיה, לא יכעס, וייזהר גם שלא ידבר דברים בטלים. להגיד למה לילד, עכשיו אתה תקרא, עכשיו אתה תעשה, זה מותר. אבל לא יתפס לשיחות, קל וחומר לשון הרע. קל וחומר, מבין שקל וחומר איזה פוליטיקה, או איזה דברים חס ושלום. ולא יראה לך שיעור בכל גבוריך. בא לראה ובא למצא כל הדברים האלה. קודש קדשים הלילה הזה. ליל שימורים על השם. אנחנו נשמור אותו. והשם ישמור אותנו. שיהיה כולו קודש. כולו עם כוונה. ולעשות להסביר לילדים כל דבר. לפני הקידוש להסביר להם שזה כוח צריך לשתות רביעית. כמה זה רביעית. ובת אחת. שלא יפסיק, לא שישפוך עד שיתבול עצמו ביין, אלא בבת אחת שלא ישתה בלי הפסקה,
מעט מעט. ובעשה בעל צד שמאל, אם לא יסב, לא יצא. ומה זה עשה בעל צד שמאל? כמו שאמר המשורר בדוד חסין, ימין על שמאל תרים, כדי להגביר את הסתרה די ימינה, על סתרה די שמאלה שהיא הסתרה אחרה. ימין השם רוממה, ימין השם עושה חי, להגביר, לשכניע את הסתרה די שמאלה. אז אם זה כזה גדול, צריך הרבה הכנה. ואנחנו יכול מראש חודש תלמוד לומר, 30 יום לפני פסח, שואלים ודורשים כדי להיות מוכנים. עכשיו כבר נשאר מעט זמן. כבר שבת הגדול בפתחנו. נתחיל הלילה, נתחיל מחר, השבת היא כולו קודש. זה הכנות בהתבוננות, בכוונה, איך להכין את הנפש, למעט, להוציא את החמץ, להוציא את הנהגות הלא טובות, להוציא את הרצונות והתאבות, בא לראה ובא למצא. וכשאנחנו מנקים את הנפש ומבערים את הרע ממנה, הנפש נשארת נקייה ויכולה לקבל ולקבל קדושה וטהרה עוד ועוד. אין גבול ואין קץ כמה הנפש של אדם יכולה להכין. תראו היום באיזה דבר קטן כזה, שכמה דברים אומר לך, הנה נוצריך, יש זה וזה וזה. ואחד הדברים הקשים ביותר, החמץ הכי גדול, יותר מהלחם ויותר מהבירה ויותר מהוויסקי, הלחם הכי גדול, החמץ הכי גדול, זה המכה של האינטרנט וכל מה שדומה לה. בכל הצורות, להתרחק, רבותיי, תרחמו על עצמכם, תרחמו על ילדיכם, תרחמו על הצעירים, הם לומדים, הם רואים, הם יודעים הכל. והם קולטים את זה הרבה יותר מהר מאיתנו. והם יודעים לתפוס איזה אסונות קורים. איזה אסונות שהם עושים לעצמם. אם הייתי יכול לדבר ברבים, לומר מה ש... מקרים שבאו אליי לטפל. אני ישבתי במדין הרבה יותר מ-30 שנה. מעולם לא ראינו דבר כזה, לא אצל חילונים ולא אצל דתיים, לא אצל מכל הסוגים, ואפילו לא דומה לזה. ועכשיו בעוונות קרו בבתים מצוינים דברים שאדם יקרע את בגדיו, והם יודעים ומודים שזה הכל מהאינטרנט, הכל מהמכשירים הטמאים האלה. זה לא גוזמה, זה לא דיבור בעלמה, זה אמת לאמיתה של תורה. תיזהרו ותתרחקו מכל זה, זה החמץ הכי גרוע, או בערת הרע מקרבך. לשרוף אותו באש ממש, את כל החמץ הזה, שלא ייראה ולא ימצא, לא בחג ולא בחול המועד ולא בכל השנה. איך אדם רוצה לתאר עצמו במחזיק טומאה, הרי זה טובל ושרץ בידו. פה זה לא רק שרץ, וזה לא רק בידו, זה נכנס לתוך מוחו וליבו ונפשו וקרבו, הורס את הכל. שם יצילו. צריכים להיזהר מאוד בכלל הרעות, או בראש כל הרעות, יהיה הדבר הזה. כל המרבה בזהירות בזה, הרי זה משובח. כולם הרבה מזוי הזה זוכה לחיים, לחיים ממש. חבל שאדם יפסיד את עבודת השם, יפסיד את החיים שלו, חיי בניו. גם מי יודע, השם יצילנו כל האסונות שקורים, השם ישמור, מבאש ומבמים, מבתאונות ומבחולאים ומבחבלות מי יודע. מי יודע מה עושה המראות הרעים, ולא יראה בך ערוות דבר ושם מאחריך, ולא יראה בך ערוות דבר. ואדם יביא ערוות דבר לתוך ביתו, בתוך כיסו, בתוך שם ישמור, שם יציל. תיזהרו בדברים האלה. לבדוק היטב ולהיזהר ולהזהיר ולמזהיר ולנזהר שלומי מתגע.
כשאדם מכין עצמו, בא באותו לילה נפשו נקייה, והשם משפיע לו, נותן לו, מוסיף לו, אחרי כן יצא מהלילה הזה ברכוש גדול, ולא יפסיק, ימשיך כל החג. וחסדי השם גומרים, מתחילים את החג בשבת, מסיימים ביום שישי, אין הפסק, מסיימים בתוך השבת. איזה יופי. הולכים ומתעלים, הולכים ומוסיפים. קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, וישפיע לנו שפע קדושה וטהרה, וזמן חירותנו ייתן לנו חירות אמיתית בביאת מלך המשיח ובניין בית המקדש, מהרה בימינו, אמן ואמן. ברוך חי העולמים. אמן. כמו שאמרנו ברוך השם, יש לנו להודות לשם. הם אומרים שהתמעטו, אנחנו מתפללים שיגמרו איתם חטאים וכל הטרוריסטים וכל הרשעים. איתם חטאים וכל אלה שתומכים וגורמים. אבל עליהם נתפלל שהשם ינקה, יבוא בעל הצון ויראה את צונו. אבל גם נתפלל שהקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את המכה של הרפורמים, שהם ודאי גורמים לנו את כל הרעות, גם כמעשיהם. שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם בתשובה, מי שראוי עוד לחזור בתשובה. יש כאלה בעוונות שאיבדו תקווה, השם ירחם, אבל נתפלל חזק, לכוון עכשיו התפילה הזאת, וכן בכל יום, שיר למעלות ושא עיניים. שיר המעלות לדוד, לולי אדוני. שיר המעלות ממעמקים. לעולם אדוני.
צו השמיים לעולם, יורך הניצב לעולם. דברך ניצב בשמיים יהיה רצון פניך, אדוני, אלוהינו לאבותינו, תחוס ותחמול ותרחם על כל עמך ישראל, על כל חיילי ישראל, על כל כוחות הביטחון. ותחזירנו בתשובה שלמה לפניך, ותסיר מעלינו מכת המוות, תסיר עלינו ההשפעות של הרעים והרשעים, תמו חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, ותצילנו מכל מחבל וחבלה, כל חולי ומחלה, ומכל פחד ובהלה, מן החרב ומן השבי ומן הביזה, ומרעידות אדמה, ומן התאונות בדרכים ומתנגשויות, ומכל מיני מרעים בשין, והבד והשמד כל הקמים עלינו לרעה, חרבם תבוא בליבם, קשיותם שבנה, כל כלי יוצר עלייך דורצה. זאת נחלת עבדי אדוני. אדוני יחד אומר עם אהב עליו. אדוני ידין עושה לתן עוז ומרקום. ונאמר מי אל כמוך נושא עוון ועובר הפשע. תיתן אמת ליעקב חסד. רבותיי, מתפעים ערבית, כל מי שיתפעל, אני יוצא וחוזר, אבל תתחילו. אני רק שנייה. היות וביום ראשון בלילה ההזכרה של מורנו ורבנו עטרת ראשנו, רבה של ירושלים הגאון הגדול בשלום משס, סבדי משפטים, רבי, וגם הצדיק רבי יוסף בן אליעזר, והחוכמה מעין תימצא וזה מקום בין השאדם, מצא חוכמה דבר בכתיבונה, ברב טובך אשר צפנת לרעך פעלת חוסים בך, נגד בן אדם היקר חסדך אלוהים, ובני אדם בצל כנפיך יחסן לרוויון מדשן ביתך עד אחד השכם. המרחם הקוברות ורחם הנבש וחושמה של אדוננו מורנו ורבנו בשלום משש בן רחל. ושר בי יוסף בן אלעזר רוח השם. וקובל היה להכיר בי חססון מזרעי בן שחלה. ומור אביך רבי שמואל בן אסתר. רוח השם תנחם בגן עדן, וזכותם תעמוד לכם ולנו ולכל ישראל אחינו, ונאמר אמן. נפשם בטוב תלין, זעם רשם. רבותיי, דרשות שבת הגדול של הרב, בערב שבת הרב ידרוש בבית כנסת הגדול בירושלים, חוף קינג ג'ורג' 56, שבת בבוקר, בבית הכנסת עזרא הסופר, רחוב הטורים 20, תחילת התפילה בשבע וחצי, בשבת בצהריים, בשעה 5 בבית הכנסת צדיק המזוזות, רחוב פולנסקי 13. אחרי הדרשה תהיה מנחה, והקבלת פני רבות תהיה ביום ראשון, חול המועד ויום ראשון בשבוע גם. ואחר הצהריים בגבעת המבטר ליד הבית כנסת. ב-5, צדיק המזוזות ב-5. זה הכי קרוב לפה. איך? קבלת קהל, נראה לי באזור 4-5 שהתחיל, אני לא יודע, זה לא כתוב עדיין. יפרסמו אבל ברדיו, זה צריך... ערבית. אדוני צבאות עמנו, נשגב לנו ליעקב סלע, אדוני צבאות, שרבה, מוצא הבא, אדוני יושיע, הרב ביקש להתחיל. יושיע את עמך, ברכת מחלתך, תתואנם מנגינה.
ויתקדש שם רבם בעלמדי ונחיל עוזר וימליך מלכות ויצמח פור כנה ויקנף קץ משיחה בחייכון וביומכון חיה בכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואימרו אמן יש מרבה מברך לעלם ולעולמי עלמיה יתברך לשלבה מדבר יתרומה מתנשא ויתעדל ויתעלה ויתעלה לשמי וקושה בריחום לעין לה מכל ברכתה של הדש ואתה ונחמתה דם בירם בעלמה ואמרו אמן והוא רחום יכפר עבון וישחיז וירבה להשיב הפועל לעל כל חמתו אדוני יושיע המלך יעננו ביום קוראנו ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מעריב ערבים בחוכמה פותח שערים בתבונה ושנה עיתים ומחליף את הזמנים מסדר את הכוכבים במשפטם ברקיע כרצונו בורא יומם ולילה גולל אור מפני חושך חושך מפני אור המעביר יום מביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה ובין שבוע שמו ברוך אתה אדוני המעריב ערבים אהבת רם בשמחה אבסה תורה ומצוות חוקים משפטים הוצאנו לימדת על כן אדוני אלוהינו ושוכבנו קום ונעשה חוקיך ונשמע ונעלוס בדברי תלמוד תורתך ומצוותך וחוקותיך לעולם ועד כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהיית יומם ולילה וברוך אתה תסור ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב את עמו ישראל ואהבת את אדוני אלוהיך וכל לבבך וכל נפשך וכל נפשך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בה משובתך בביתך ובלכתך ודרך בשוכבך וקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לתוספות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ושעריך והיה אם שמוע תשמעו על מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו וכל לבבכם וכל נפשכם ונתתים את הר ארצכם בעיתו יורה ומלקוש ואספת דגניך ותירושך ושעריך ונתתי עשם בשדך לימתך וחלת וסבת ישמרו לכם פן יפתה לבבכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים ישתבית אליי וחרה אף אדוני בכם ועזר את השמיים ולא אמרת לו מה לא תיתן את יעולה ועבדתם אל המלצה סובה שאל אדוני נותן לכם ושמתם את דבריי אליה לבבכם ועל דבשכם וקשרתם אותם לאות על ידכם והיו לתוספות בין עיניכם ולימדתם אותם את ביניכם לדבר בה משותך בביתך ולכתך בדרך שוכבך וקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ושעריך למען ירבו ימיכם וימי ביניכם על האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כי מהשמיים על הארץ ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורות אמנתנו על ציצית הכנף פטיל תכלת והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחרי למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיו והייתם קדושים לאלוהיכם אני
אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם אמת. אדוני אלוהיכם אמת, ואמונה כל זאת זה קיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו בן זו לזום, אנחנו ישראל עמו הפודלנו מיד מלאכים, הגואלנו מלכן מכף כל הארץ, עם האלה נפלא לנו מצרנו, המשלם גמול לכלוי בנפשנו, עצם נפשנו לחיים ונתן למות רגלנו, המדריכנו על במות אויבנו וירם קרננו על כל שונאינו, האלה עושה לנו ניסים נקמה ופרעה ועוזות ומופתים, באדמת בני חממה כבעבר הזו, כל בכורם ישראל ויציץ עמו ישראל מתוכם לחילוץ עולם, המעביר בנה בן גזרם סובץ עוזבם ושונא מתומו טיבה, ראו בנים את גבולתו שבחור ודרשו מלכות ורצון כמלא עליהם, משה ובני ישראל לכאן ושירה ושמחה רבה וכולם מכמוך בנים אדוני, מכמוך נהדר בקודש, נורא תהילות וספר למלכותך אדוני אלוהו עונך על הים, יחד כולם עודו והמליכו, ואמרו אדוני ימלוך לעולם בית ונאמר, כי פדה אדוני את יעקב גלו מיד חזק ממנו ולוכת אדוני, גאל ישראל, אשכיבנו אבינו שלום, ועמידנו מלכנו החיים צומים ושלום, ופרוס עלינו זוכת שלומך, ותקננו מלכנו ועצה טובה מלפניך, ואשרנו מעל שמך וגן בעדנו, ועשר מעלינו הכזו יבדבר חרב, חולי צרר הרעב, ויגונו ושידו הגפה שבור, ועשר השטן מלפנינו מאחרינו, ובצל כנפיך תסתירנו ושמור צאתנו, בואינו לחיים צומים ושלום עצב עולם, כי אל שומרנו מצינו את המקום דבר רע מלילה כאמור, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל וכל תמוני, שומר את עמו ישראל לעל, אמן, נתגדל ונתגדל שומר הבא, ועל מדי ולכי יוצא ומניח מלכותיה ושמה בגנה וכאלה משחה, חי יכון וביום יכון וחי בישראל בעגלה וזמן קרים ואימו אמן. יהיה שמר הבא ורח לעלם ולעול מעלמה יהיה יתברך, שתבא ויתברך, יתרומה ויתנסה ויתנדך, ויתעלה ויתהלל שמי זה קושה בריחו. אמן. לאלה מקומי חדש ירדה שבטה מלחמת האדם מרם בעלמה ואימנו אמן אדוני.
יהי שם אדוני מבורך מעתה ועולם ממזרח שמש עד מבוא מהולד שם אדוני רם על כל גויים אדוני לשמיים כבודו אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ גדל והתקדש שמי רבה בעלמא דברי חילותי ימליך מלכותי ויסמח בוקנה ויקרב משיחי היכון וביומכון וחיה וכל תצטרל בעגלה וזמן קריב ימנו אמן יהיה שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עלמיה יתברך, השתבח והתפאר והתרומה והתנשא והתהדר והתעלה והתעלל. שמי איזה קבוצה בריחום, לעילה מכל ברכתה, אשר הדת ואתה ונחמתה, אדם מרבה עלמה ומנו אמן. תתקבל צלותון ואותון לכל בית ישראל, קודם אבוהות ומשפחיה ולעלמו אמן. יהיה שלום הרבה משמיה, חיים וסבא וישועה, נחמה וזבה, רפואה וגולה וסליחה וכפרה, ורווח והצלה, לנו ולכל עמו ישראל ומנו אמן. עושה שלום ימומה וברחמה ויעשה שלום עלינו על כל ישראל ומאמן של המעלות שא עיניי אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מעם אדוני עשה שמיים וארץ אל יתן למות על שם שומריך הנה לא ינוע ולא ישאל שומר ישראל אדוני שומריך אדוני יציל לך על יד מיניך יומם שמש רקקה ולחם בלילה אדוני ישמורך מקורה ישמור את נפשך אדוני ישמור צאתך ואוהיך מעתה ועד עולם גדל מתגדל שמי רבה היכון ומכון ולכל בקיסר אמן יש שמי רבה מברך לעלם ולעולמי עלמיה התברך השתבח ומכר יתבר יתעשר יתעדר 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 שבקוצה בריחו אלא מכל ברכתה אשר עצת יתבעתה ונחמתה אדם ירבה אמר ונו אמן יש שלום הרבה משמיה חיים וצבא ישועה נחמה ודבר יפואה וגולה וסליחה וכפרה ולהם על הצלה לנו כמו ישראל ממו אמן עושה שלום עם אומיו וברחמם יעשה שומרנו על כל ישראל ממו אמן ברוך הוא אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד אנו שווה עלינו לכל לתת גבלה ליוסף ראשית שלו עשנו גבלה סומר וסומר כמשווה משהו שמחים גם בהם וגורלנו כל המשכם משתחווים לאבל וריק ומתפללינו שיהו אנחנו זו מלפני מלך מלכה מלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נותן שמיים ויוצאו הוא אלוהינו ולחל מגבלות וכתוב התורה וידעת היום והשב אותה אלה לבביך כמו שמיים ממעל ועשו אנחנו נקרא נקבל לך אונה אלוהינו לראות מראות כאילו זך להעביר גילולים מילה לדברים כל נושא כל נושא כל נושא כל נושא כל נושא כל נושא כל כי לך תכלה כל מרד ישועה ולפניך אדוני אלוהינו יכרעו ויפולו ולכבוד נקרא ניתנו קבלו כולם את עול מלכותיך ותמלוך על ימות ומלכות שלך יהיו לעול מעט ימלוך ועקר כתוב את צלת לך אדוני ימלוך ונאמר והיה אדוני למלך על כל העז ביום ההוא יהיה אדוני אחד בשביל צלתך כתוש מה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד יתגדל ויתגדל שמר הבא בעל מה נברך יוצא וימליך מלכותי על עצמם בגלל נקרא משיחי חי יכון וביומכון וחגת ישראל בעגלה וזמן קריב עמו אמן יהיה שמי רבה מלך לעלם ולעולם היה התברך כשתבח והתברך כשתאמר ננסה ותנדל ותעלה ותעלל שמי בקודשה בריחום לילה מכל אחד אשר אדם זו אדם ונחמת אדם מלם על מה ועמנו אמן בן אדם חולה משכונת רמז בפרדס חנה בן אדם קרא לו מה שקרא לו חולה בפרדס חנה משה בן מלכה רזינה אמן זה מהודו
הכיסא משיב. זה ספר חושב. רק רגע, שאלות חשובות. אמן. זה מכתב של בית ספר שלמדתי בטטואן. כל הילדים שלחו לי אותו בשנת 52, כשהייתי בצבא. סליחה. זה בספרדית. ספרדית. קרידוס. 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 כן. זה אהובים. הרב בשבת של שלישי פסח. עד 120. שתי בלי. אנחנו חושבים לא לאכול קטניות, נכון? שבת. גם שבת אחרי. תינוק שבת בין השמשות, חמים שבת. שבת? הצוות שלו ל-18. ילד עכשיו ל-11. אפשר לומר אותו ביום ראשון? לא, לא יכולים קרוב לאיזה שתערבב בבית. לא. אלא גם אנחנו. יש מחכים שבוע. לא, אני יום זה מצוי. אז אין בעיה. למדתם גם ככה, אמרת בכל אופן נשאל. מה רופאים אתם? בשבת עצמה.